יש הכל. אין לי משהו לשתות. טוב, מה? אתה יודע מה? לא אכפת לי, בא לדפוק את הראש. נו? משהו חזק? כן, הכי חזק שיש. וויסקי. לא, השתגעת, אתה רוצה להרוג אותי? בירה. בירה, מה, אני נראית לך אלכוהוליסטי? לא בירה, מה? אתה יודע מה? שיהיה בירה. יאללה, בירה. באנו לבלות, לא? טוב, תביא לי קולה, אבל תחזק אותה. שים לי קרע. קולה? כן, קולה. יש לך אש? אסור לעשן פה. למה? חוק. מה חוק? איזה חוק? מה, זה חדש? 3 שנים, איזה חדש. וואלה! 3 שנים! מה, אין לי מושג. אני פשוט ילדת. לא יצאתי מהבית לאחרונה. הייתי קצת בבית, קצת סגורה, קצת. 3 שנים. אבל לא באנו לדבר על ילדים, באנו ליהנות, באנו לבלות, באנו ליהנות מה כאן ועכשיו. אז אפשר שזה יהיה עכשיו, הכל. פשוט יש לי חצי שעה בגלל הילד. אבל אתה יודע איזה בילוי מטורף אפשר להחזיק בחצי שעה? איך קוראים לאמא שלך? מאזן? יאללה. עכשיו עשיתי סמוטוק עם הברמן. אבא שלי קוראים לו יוסף. עזוב אחי, אתה חופר! יש לנו 20 דקות. תראה את כל האנשים האלה. מדברים, צוחקים, נהנים, ללא הגבלה. הם לא יודעים מה הם מפסידים. להיות אימא זה הדבר הכי טוב שקרה לי בחיים. איך אומרת שלומית שלמי שלום? אתה רוצה להפסיק להיות ילד? תעשה ילד. אתה רוצה ללכת לכלא? תעשה ילדה. אתה לא מכיר אותה. היא הגורו של כל האימהות. היא כתבה את הספר מי הקיא את הגבינה שלי. ספר מרגש. יאללה, בא לי להתפרע. וואו, שירה פקח משטרת הסיגרת. מחלק ניקוטין. אולי נכנה את האוטו באדום לבן. קוררים פה. הסתכלת עם החוק. יואו, אני מה זה נהנית, כל כך כיף לי פה. תגיד, אני יכולה לצבות לך בטוסי? פשוט אני צריכה לפלטט בקטנה. אבל אלא אם אתה לא בקטע של בנות, ואני מכבדת את זה, אז אני פשוט סתם מפיל משהו והציץ לך על התחת. טוב, רגע, נשאר לי 20 דקות. יש לי להשתכר, להביך את עצמי, ולהקל מישהו. אין לי עכשיו. אולי עוד מעט. טוב שהתקנת פה. אתה יודע? אני רציתי לקבוע עם חברות. אבל אין לי. הם הפסיקו להתקשר כי אני לא יכולה לבוא. שטחיות. הם לא יודעות איזה אושר זה. זה לא שאני כל היום אוכלת חרא. כאילו רק פעם אחת. מה? כי זה היה מקרה חירום. פשוט, לירזי היה חולה. אז אנחנו הלכנו לרופא. הוא אמר לי לבדוק את הצבע, אז אני הקדמתי ראש וטעמתי. איך אומרת שלומית שלמי שלום? כי בשבילו זה חרא ובשבילך זה זהב. עכשיו הבכתי את עצמי. טוב, אתם צודקים. אין לי חיים. אין לי חברות, אין לי קריירה. יש לי רק ציצים שגדלו בגלל ההנקה. איך אומרת שלומית שלמי שלום? יותר ממה שהעגל רוצה לנוק אחרי לידה, את נהיית פרה. איזה כיף! אני חייבת ללכת, אני יודעת, אני אמרתי שיש לי חצי שעה בגלל היד, אבל זה בעצם רבע שעה, כי פשוט בעלי מחכה באוטו, אנחנו עושים משמרות. אתה יודע, הקשיים הרגילים של זוגיות פלוס ילד, את נהיית יפה, הוא רוצה להתגרש. טוב, אני רצה להקים בחוץ. אתה יודע, לפעמים, לעתים, אני מדברת בחרוזים. זה בגלל צפייה מרובה באוקלנטנים. זה בגלל שאני אימא. אם הייתי גם חכמה, הייתי ממנפת את זה כמו שלומית שלמי שלום, הבת זונה שעושה פילאטיס תינוקות ומרוויחה 500 שקל ברבע שעה. יאללה, פלסטי, ביי. להתראות.